הרבה שנים כבר. תדברו איתו, תשבו עליי, אבל מי שאני עובד איתו, זה כמו משפחה בשבילי, הוא היה אצלי בקנדה, בטורונטו, מקווה שהרגשת כמו בבית, זאת הייתה הכוונה שלי. וההצלחה שלו, זה הצלחה גדולה, המקום הזה, ואתם, זה דבר גדול, ותעריכו את זה, אין לכל אחד דבר כזה, אין הרבה עבד, בכל מקום עבד פה, אין, יש אחד. וביום הראשון שהוא בא, לא ראיתי דבר כזה, הוא לא אמר את המילה האחרונה, הוא יתחרה בחול, הוא יעשה הרבה דברים, אבל אני חשוב לי, אמרתי לו, אני רואה אתכם פה, יש לכם משהו מיוחד. אני נותן לי, אני פה, יש לי כוח, הרבה כוח, אני רואה משהו מאוד מיוחד, תשמרו על זה, יהיו חברים טובים, תעבדו ביחד, אין דברים כאלה, אני איפה לא הייתי, הייתי לפחות יותר מ-100 פעמים בחוץ לארץ בתחרויות גדולות. יש לי חבר'ה שעשו 30 קרבות מקצוענים, 20 קרבות, הרבה, אני יודע. איראן אקש עשה אליפות העולם, התחרה על המון כסף בגרמניה, קרב ענק. ואני לא חושב שרוב עד הוא בנוי מחומר אחר. זה אלוף, אלוף גדול. אין הרבה, יש הרבה טובים, אין הרבה אלופים. זה אלוף גדול. והכוח שלו זה שאתם באים ודוחפים ועושים דברים יפים ביחד. אחד לבד אין לו כוח. כמה ביחד חזקים. ויש לכם משהו מאוד מיוחד, תשמרו על זה. חבל שלא יכולתי לבוא לפני כמה ימים, לשלוש שעות הייתי בא, אבל אני מבטיח לחזור, ויש לי, אחרי שראיתי את זה, נהיה לי המון מוטיבציה לבוא עוד פעם. ואני גאה בעבד, וגאה בכם, יש לכם מקום מקסים, שתצליחו, יש לכם רק טוב, ואתם יכולים לעשות, יכול להיות פה אלופי ישראל, כל המשקלים מהמקום הזה, הוא יודע מה הוא עושה, הוא בעל מקצוע, הוא מבין בבוקס, הוא מבין באימונים, אתם רואים במה שהוא מבין. אני מאמן המון שנים, אני התחלתי להתאמן בשנת 84, אני בן 42, והתחלתי לאמן ב-94, ולא מפסיקים ללמוד כל החיים, אומרים כל החיים לומדים ומתים טיפשים בסוף. יש עוד ללמוד הרבה, ואני ממנו למדתי המון, מקצוען אמיתי, והוא אחד כזה שמלמד את עצמו בלי לנסוע לכל עולם, הוא נסע ברע, אבל הוא מלמד את עצמו דברים, הוא נמצא עבד ברמה אחרת ממה שיש בארץ, הוא רואה מה יש פה. מה שהוא יודע, לא תקצו לו שום מקום. תעבדו ביחד, תהיו חזקים, תיתן לכם טעם לחיים. כל הזמן יקחו לכם דברים טובים. כשמסתובבים סביב אנשים טובים, קוראים דברים טובים. אני מאמין שאני טוב, קוראים דברים טובים, רק דברים טובים. אז אני מקווה לראות אותך חוזר למקצוענים מתישהו, מבחינתי כמה שיותר מהר, ומאחל לך המון בהצלחה. אני מתרגש לזכותך וגאה בך מאוד. כל הכבוד. תרביצו קצת קומבינציות חופשי, שימי עיניים למעלה, להזיז את המוד